לרבני, אברכי ותלמידי ישיבת ההסדר שהעלבים היקרים. בספר ישעיהו כתוב, איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. אנחנו בוגרי הישיבה לאורך השנים התארגנו כדי לחזק אתכם בשעה הקשה הזאת על רקע נפילת 3 מחבריכם, תלמידי הישיבה השם ייקום דמם, על משמר ארצנו. הישיבה שלנו היא עוגן, ישיבה חזקה שגם בעיתות משבר יש על מי להישען. אל תהססו להשתמש במשענת הזאת. אל תירא מפחד פתאום, ממשועת רשעים כי תבוא, הוצאו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כי עמנו אל. עד זקנה אני הוא ועד שיבה אני אסבול, אני עשיתי ואני אשא ואני אסבול ואמלט. נהגו חלק מקהילות ישראל לומר פסוקים אלו אחר תפילת שחרית. בחב"ד אף נהגו לומר פסוקים אלו אחר תפילות מנחה וערבית. מה כל כך מיוחד בפסוקים האלו? המדרש באסתר רבה מהווה מקור לעניין הזה. ובשעה שנחתמו אותן האיגרות וניתנו ביד המן, ויבוא שמח הוא וכל בני חבורתו, ופגעו במרדכי שהוא הולך לפניהם. וראה מרדכי 3 תינוקות שהיו באים מבית הספר, ורץ מרדכי אחריהם. וכשראה המן וכל חבורתו שהיה רץ מרדכי אחרי התינוקות, הלכו אחרי מרדכי לדעת מה ישאל מרדכי מהם. כיוון שהגיע מרדכי אצל התינוקות, שאל לאחד מהם, פסוק לי פסוקך. אמר לו, אל תירא מפחד פתאום ומשועת רשעים כי תבוא. פתח השני ואמר, אני קראתי היום ובזה הפסוק עמדתי מבית הספר, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כי עמנו אל. פתח השלישי ואמר, ועד זקנה אני הוא ועד שיבה אני אסבול, אני עשיתי ואני אשא ואני אסבול ואמלט. עד ששמע מרדכי כך, שתק והיה שמח שמחה גדולה. אמר לו המן, מה היית בשמחה ששמחת לדברי התינוקות הללו? אמר, על בשורות טובות שבשרו לי שלא אכפת מן העצה הרעה שרץ עלינו. מה משמח את מרדכי כל כך בפסוקים האלה? אנחנו יכולים להבין את זה על רקע ההתבוננות במידותיהם של 3 הקדושים שנפלו, השם ייקום דמם. הילד הראשון מדבר על אדם שלא פוחד מפחדים או מעצות רעות, וכך הוא נותן מקום לשמחה שבו לפרוץ החוצה ומקרין אותה גם לאחרים. כזה היה שלום מנחם, השם ייקום דמו. הילד השני מדבר על אדם שמאמין בהשם ובצדקת דרכו באופן אבסולוטי, ואף אחד לא יערער אותו. כזה היה יקיר לוי, השם ייקום דמו. הפסוק של הילד השני אומנם מדבר על ריבונו של עולם, אבל אין ספק שאליהו משה צימבליסט, השם ייקום דמו, חי את הפסוק הזה לגמרי. אדם שתמיד שרוי בעשייה, עושה אותה בצורה הטובה ביותר, הוא מוכן גם לקחת עליה את מלוא האחריות ולתקן כשצריך. ובגלל זה שמח מרדכי בתשובת התינוקות. הוא שמע את ההדרכה להיות בשמחה. כאשר רצה לברר עוד מדוע להיות בשמחה, ענה התינוק השני, זה בגלל האמת שבנצחיות עם ישראל, אשר השם אלוקיו. מוסיף התינוק השלישי, שנצחיות זו נובעת מתוך עמידתו של השם בהבטחתו לאבות, שלא יטוש השם עמו, ונחלתו לא יעזוב. רק אז יכול מרדכי לשמוח באמת. יהי רצון שנזכה לדבוק במידות הללו, שכל כך בלטו אצל כל אחד מהקדושים. השמחה של שלום, האמת של יקיר והחריצות של אליהו. איתכם בלב, במיוחד בזמנים אלו, בוגרי הישיבה.